טוב, ערב טוב, וקודם כל תודה ליעל וליהודה על הארגון שלכם. המטרה שלי כאן היום, כמו תמיד כשמבקשים ממני לדבר על פורנוגרפיה, ואני מתנצלת מראש אם יש כאלה שכבר שמעו אותי פעם, אז אני די אחזור על עצמי, כי המטרה שלי היא לתקן את הטעות הרווחת שקיימת עמדה פמיניסטית אחת ביחס לפורנוגרפיה. הרושם הרווח בציבור הרחב הוא שהפמיניזם ככלל מתנגד לפורנוגרפיה, רואה בצורה של אלימות נגד נשים וקורא לצנזורה עליה. נורית לפניי הציגה גרסה קצת מרוככת של העמדה הזאת, ביקשו מאיתנו לא להתייחס לזה, אז אני לא אתייחס, נעשה את זה בהמשך. כשלמעשה בתוך מסגרת הפמיניזם מתנהל מאז שנות ה-70 ויכוח ער מאוד, לפעמים אפילו סוער, סביב שאלת הפורנוגרפיה. כשמצד אחד ניצב מחנה האנטי-פורנוגרפיה בין הגתן של המשפטנית קתרין מקינון ואנדריה דבורקין ז"ל, מחנה שאכן נוהג להציג את עמדתו כעמדה הפמיניסטית הבלעדית בנושא, ומצד שני ישנו המחנה שידוע בכינויים שונים, אנטי-צנזורה או פרו-סקס או אנטי-פורנוגרפיה, שזה משמעותי שהמחנה הזה לא מכנה את עצמו מחנה הפרו-פורנוגרפיה. כי גם פמיניסטיות שיוצאות כנגד העמדה האנטי-פורנוגרפית לא יוצאות להגנתה של הפורנוגרפיה ההטרוסקסואלית המסחרית השלטת בשוק היום. שום פמיניסטית, ואני בכלל זה, לא אוהבת את תעשיית הפורנוגרפיה בצורתה הנוכחית ואת הדימויים הנשיים שהיא מפיצה, אבל ישנה מחלוקת חריפה גם על הניתוח וגם על דרכי הפעולה שמציע הפמיניזם האנטי-פורנוגרפי. בזמן המוגבל שעומד לרשותי אני אשתדל לייצג את העמדה האנטי-פורנוגרפית, ואמנה ממש בקיצור נמרץ כמה מהביקורות המרכזיות על הפמיניזם האנטי-פורנוגרפי. בבסיס הניתוח האנטי-פורנוגרפי עומדות שתי תובנות חשובות. האחת היא שייצוגים תרבותיים לא רק משקפים את המציאות, אלא גם מעצבים אותה. ולענייננו שפורנוגרפיה לא רק משקפת ומבטאת מציאות של שליטה גברית, אלא בו זמנית גם מייצרת ומנציחה אותה. והתובנה השנייה היא שקיים רצף בין השיח הפורנוגרפי לבין האידיאולוגיה המגדרית הדומיננטית. עכשיו, אני צריכה לומר מראש ששתי התובנות הללו מקובלות עליי לחלוטין. יש לי בעיות עם הנחות וטענות נוספות של עמדת האנטי-פורנו. קודם כל, יש מקום לתהות על הבחירה של הפמיניזם האנטי-פורנוגרפי להעמיד דווקא את המאבק בפורנוגרפיה בראש סדר היום הפמיניסטי. מקינון ודבורקין מצדיקות את הבחירה הזו בכך שהן מזהות את הפורנוגרפיה כשיח המרכזי של השליטה הגברית, ומייחסות לתפקיד מרכזי בייצור ובשעתוק של ההיררכיה המגדרית. לטענתן, הנושא האמיתי של הפורנוגרפיה כלל איננו סקס, אלא נשים, כלומר הפורנוגרפיה בעצם עסוקה בהגדרת האישה כאובייקט שהנגישות המינית היא משמעות קיומו. ומכיוון וכאן אני מצטטת את מקינון, האופן שבו גברים רואים נשים מכתיב את מה שנשים יכולות להיות, בסופו של דבר נשים חיות בעולם שהפורנוגרפיה יוצרת. עד כאן מקינון. כנגד זאת אפשר לטעון שהאובייקטיפיקציה של נשים בפורנוגרפיה איננה שונה מהותית מהאובייקטיפיקציה של נשים בייצוגים תרבותיים אחרים. בקולנוע המיינסטרימי, בפרסום ובאומנות. אפשר אפילו להראות איך הקונבנציות של ייצוג נשים בתצלומי פורנו שאובות ישירות ממסורת ציור השמן האירופי, כלומר מהאומנות הגבוהה. נכון, תעשיית הפורנו היום היא תעשייה של מאות מיליוני דולרים, ובשנים האחרונות האינטרנט הפך ייצוגים פורנוגרפיים לנגישים באופן חסר תקדים,
כשאני צריכה לומר, שוב, בדומה לנורית, שמה שבעיניי הכי מדאיג זו הנגישות של פורנוגרפיה סקסיסטית ומיזוגנית לילדים ובני נוער. כי בהיעדר חשיפה לייצוגים אחרים, ועוד לפני שיש להם ניסיון מיני משל עצמם, הייצוגים האלה מעצבים את התפיסות המיניות שלהם ואת הפנטזיות המיניות שלהם. ועם זאת, עבור רוב בני האדם, החשיפה היומיומית לייצוגים סקסיסטיים ומיזוגניים בפרסום ובתוכניות טלוויזיה, כלומר בתכנים מיינסטרימיים, היא הרבה יותר גדולה מהחשיפה לפורנוגרפיה. ככה שביחס אליהם ההשפעה התרבותית של ייצוגים פורנוגרפיים היא עדיין שולית יחסית. מדוע אם כן לתקוף דווקא את הפורנוגרפיה? כלומר, מדוע זה הפך לטארגט מרכזי של מאבק פמיניסטי? התשובה שלי זה שזה משום שאת הפורנוגרפיה קל יותר לתקוף, כי ישנה מסורת ארוכה של צנזורה על פורנוגרפיה. למעשה, מאז הולדת הפורנוגרפיה במאה ה-18, כלומר, מאז שנוצרה קטגוריה מובחנת של ייצוגים מיניים, הפורנוגרפיה תמיד הייתה נתונה למשטור ולהגבלה חוקית. בהתחלה מטעמים פוליטיים, מטעמים של התקפה על הדת ועל המשטר, אחר כך מטעמים מוסריים, כך שההצעה להגביל או לאסור פורנוגרפיה מטעמים פמיניסטיים פשוט מתחברת למסורת הזו. הניסיון בארצות הברית מראה גם שלעיתים קרובות התמיכה ליוזמות חקיקה פמיניסטיות על פורנוגרפיה באה מחוגים שמרניים ופונדמנטליסטיים, שעבורם האג'נדה הפמיניסטית היא לא יותר מעלה תאנה. בעיה מהותית נוספת תמונה בהגדרת הפורנוגרפיה שמשמשת את הפמיניזם האנטי-פורנוגרפי. הגדרה שמתרחקת מהמובן השגור והרווח של המונח. פמיניסטיות אנטי-פורנוגרפיות נוטות להגדיר פורנוגרפיה לא כז'אנר, אלא כאידיאולוגיה, או השקפת עולם, או קוד תרבותי. למשל, ההגדרה שדבורקין ומקינון מציעות לפורנוגרפיה זה הכפפה מינית גרפית מפורשת של נשים בתמונות או במילים. זאת אומרת, זו הגדרה ששמה את הדגש על אלמנט ההכפפה, כלומר, על תוכן מסוים. עכשיו, פורנוגרפיה היא ז'אנר, זו קטגוריה של ייצוגים, שמה שמאפיין אותם הוא תיאור מפורש. מפורש זאת אומרת לא מוסווה, לא מעודן. תיאור מפורש של מין ותיאור שמכוון לגרות מינית. זו ההגדרה המקובלת. כן. כיום, בפועל, רוב הייצוגים הפורנוגרפיים הם סקסיסטיים ומיזוגנים, ועל זה כאמור אין לי ויכוח. אבל ייצוג מפורש של מין לא חייב להיות סקסיסטי או מיזוגני. עבורי, מבחינה דיסציפלינרית, אני קודם כל חוקרת ספרות ותרבות. אז מהמקום שאני באה לדבר על פורנוגרפיה כאידיאולוגיה, זה הגיוני בערך כמו לדבר על ספרות בלשים כאידיאולוגיה. סקסיזם הוא אידיאולוגיה, פורנוגרפיה היא ז'אנר. רוב רובה של הפורנוגרפיה היא סקסיסטית, כמו רוב הפרסום ורוב הקולנוע ההוליוודי, בגלל שאנחנו חיות בחברה סקסיסטית. אבל סקסיזם או שנאת נשים הם לא מהותיים לפורנוגרפיה. וכאן הוויכוח שלי עם מקינון ודבורקין. עכשיו, למה זה חשוב? כלומר, למה בעצם לא לקבל את ההגדרה שלהם? כי אם אנחנו לא שומרות על ההבחנה הפוטנציאלית הזו בין פורנוגרפיה לסקסיזם, אנחנו יוצרות זיהוי בין ייצוגים מיניים באשר הם לאידיאולוגיה אנטי-נשית. ואז אנחנו מתקרבות באופן מסוכן לטענה שמרנית שמין פרסה הוא משפיל עבור נשים. נשים מדוכאות בזירה המינית בשני אופנים שהם משלימים. מצד אחד באמצעות ההגדרה שלהם כאובייקטים מיניים זמינים לשימוש גברי. ומצד שני באמצעות ההדרה שלהם מתחום המיניות. כלומר, הגבלת החופש המיני של נשים והגדרת המיניות הנשית או כלא קיימת או כפסיבית ותגובתית.
הביקורת הפמיניסטית על הפורנוגרפיה לעתים קרובות נופלת למלכודת של שעתוק תפיסות מגדריות, מסורתיות ודכאניות. תפיסות שרואות את המיניות כזירה שבה גברים הם הציידים ונשים הן הטרף. זירה שבה נשים יכולות רק למצוא את עצמן בעמדת הקורבן ולא להיות מועצמות. על בסיס השקפה כזו, התפקיד הפמיניסטי הוא להציל נשים מהמיניות הגברית. אבל פרויקט פמיניסטי חשוב לא פחות הוא לשחרר את המיניות הנשית ולהשיג שוויון זכויות אירוטי לנשים. כלומר, לא רק להגן על נשים מפני קרבון מיני, אלא להגדיר נשים כסובייקטים מיניים. בתגובה להבניה הסקסיסטית והמיזוגנית של האישה בשיח הפורנוגרפי, ההצעה שאותה מקדם מחנה האנטי-פורנוגרפיה היא הטלת צנזורה על ייצוגים פורנוגרפיים. שיש ויכוח אם מדובר באמת על צנזורה, ונכון לקרוא לזה צנזורה, זה לא בדיוק צנזורה, לצורך העניין